שבס דף פי היי. לפני שנתחיל את המשנה צריך להקדים הקדמה אחת של היסוד של הלכות כלי זרעים. מעיקר הדין של כליים, לא אכפת לתורה שיש יניקה משותפת לשני זרעים. אפילו בכלי הכרם, מה שבעיקר התורה מקפידה זה שלא ייראה שני מינים מעורבבים ביחד. אבל אם למשל לאחד יש כרם ויש לו מחיצה על הכרם ובא השכן ורוצה לסמוך לגדר צמוד צמוד לעצים של הכרם, איזה משהו יכול לסמוך לגדר, זה סומך לגדר מכאן וזה סומך לגדר מכאן. עיקר מה שהקפידה התורה זה שזה לא ייראה מעורבב, אבל יניקה משותפת לא אכפת לנו. עוד דבר שצריכים לומר, שההרחקה של זרעים אחד מהשני שלא ייראו מעורבים זה הרחקה של ג' תפוחים, טפח וחצי לזה, טפח וחצי לזה, אז הם גם לא יונקים אחד מהשני. זה החקה של זרועים, החקה של יניק. אבל לפעמים אין צורך בהחקה של יניק. ופה בא המושג של ראש תו. אם יש לאדם שדה של מין אחד, ויש לו ליד זה שדה אחרת של מין שני, והשדה האחרת בא בצורת משולש שנכנס לתוך הריבוע, זה נקרא ראש תור. כיוון שזה בולט וניכר לכל שזה שתי שדות נפרדים, אף על פי שיש כניסה של אחד לשני, לא אכפת לנו. כיוון שזה ניכר, שלא ירבב אותם יחד. זה המושג שנקרא בדף הזה ראש תור. עכשיו נעבור ללמוד את המשנה. מניין להרוגו שהיא שישה על שישה טפחים, שזורים בתוכה חמישה זרעונים. אפשר לזרוע בערוגה של שישה על שישה טפחים חמישה זרעונים של מינים שונים. איך? דלת על דלת רוחות הערוגה. הרי יש לנו ריבוע של שישה על שישה טפחים. הוא יזרע בקצה מין אחד, ובכל רוח, בכל קצה הוא יזרע מין בפני עצמו, כמובן חוץ מהפינות. בפינות הוא לא זורע, כדי שסוף כל סוף כל שורה תהיה ניכרת בפני עצמה. ובאמצע הערוגה, שהאמצע רחוק מכל צד שלוש טפחים, טפח וחצי לזרע שבגבול וטפח וחצי לזרע שבאמצע, אז יש לנו שלוש טפחים מרחק באמצע לכל כיוון. אם כן, דלת על דלת רוחות הערוגה ואחת באמצע, שנאמר מהפסוק הזה אנחנו דורשים חמש זרעונים, חמישה זרעונים בערוגה אחת, כי כארץ תוציא צמחה וכגנה זרועיה תצמיח. זרעה לא נאמר אלא זרועיה. והגמרא מיד מסבירה מה היא משמע. איך רואים הפסוק חמישה זרעונים? אמר רב יהודה, כי כארץ תוציא צמחה. תוציא זה זרע אחד. צמחה זה ריבוי של עוד זרע. הרי תראי, זרועיה, תוספת של עוד שניים, או ארבע, תצמיח חד החמישה. כארץ תוציא צמחה וכגנה זרועיה תצמיח, סך הכל חמישה. וקימלו לרבונון, רבונון יודעים קימלהם בעניין בשיעור יניקה דחמישה בשיטה לא ינקה לעדוד. אם יש לך ארבע בארבע גבולות בגודל של שישה על שישה ועוד אחד באמצע, האלה שבגבולות לא יונקים מהאמצעי. ככה רבונו קיבלו, הם ידעו את הטבע של הזרעים,
שאתה אמר, אמנו לונדוד, הקימלו לרבון על מיסי. מי אמר, הרי הם היו חכמים בחוכמת הטבע, אוקיי? מי אמר שזה תופס מדין טוירו? אומרת הגמרא, אמר רבי ברב, אומר רבי יוחנן. מהי דכתיב לא תשיג גבול ריחה אשר גבלו ראשונים? מה הכוונה? גבול שגבלו ראשונים לא תשיג. עוד מעט נראה מי הם הראשונים. הראשונים האלה שידעו את הגבולות ואת שיעורי היניקה, תשמע להם, אל תשיג את גבול ריחה שגבלו אותם הראשונים. מה הכוונה? אז רש"י לומד שהכוונה, אל תצמיד את העץ שלך לגבול של השכן, בשיעור שהראשונים אמרו שהוא יונק מהשדה של השכן, ואתה מכחיש את הקרקע של השכן. ותוספות אומר שזה דין של כלאי. אל תצמיד את הזרע הזה לזרע של השכן, אם זה עניין שיכול לנוק אחד מהשני, בגלל שזה גיסור כלאי. מברר את הגמרא, מה יגבלו ראשונים? מי הם הראשונים? אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רב יונתן, או רב יוחנן. נכתיב, אלה בני שעיר אחורי יושבי הארץ, שאותם הורישו אחר כך בני עשיו. מה זה יושבי הארץ? אותו כולי אלמי יושבי הקיינינו, שאתה מדגיש שהם יושבי הארץ? אלא, מה זה יושבי הארץ? שהיו בקיעין ביישובה של ארץ, שהיו אומרים, מלא קנה זה לזית, קנה זה היה קנה עמידה, שהיו מודדים. בשטח הזה, מטר אחד, תיטה זיתים, היא מסוגלת לזיתים. מלא קנה זה לגפנים, מלא קנה זה לתאנים. ולמה קוראים להם חורי? קח את זה חורי הפוך, לשון להריח, שמריחים את הארץ. ולמה קראו להם חיבי, כמו שכתוב כאן, שכתוב שם בפסוק, בפרשה, בת צבעון החיבי? אמר רב פופש שהיו תואמים את הארץ כמו חיביה, חיביה זה נחש, כמו נחש שכל מאכלו קרקע. לכם היו בקיאים בטעם של האדמה לדעת למה היא מסוגלת, ומאיפה כמה המרחק בין יניקה ליניקה. רב אחי בר יעקב אמר חורי, שנעשו בני חורי מנכסיהם, כי אחר כך בני עשיו ירשו אותם וסילקו אותם מהאדמה. טוב. אמר רב אסי, הערוגה שדיברנו עליה במשנה, שהיא שישה על שישה טפחים, כל הערוגה, אז לא זורים אותה עד הסוף, ממש בקצה, כי אחר כך כשהוא יבוא להשקוט את הערוגה, לא יהיה לאיפה לעמוד. אז את הגבולות משאירים פנוי. אז היה אפשר לחשוב, שמה שאמרנו כאן שישה על שישה טפחים, זה כולל הגבולות, שהוא משאיר טפח פנוי, ואז יש לו לפנים רק שטח של ארבע על ארבע לזרוע חמש זרעונים. אומר רב אסי, לא, ערוגה תוכה שישה חוץ מגבוליה. כשאמרנו ערוגה שישה על שישה לא ספרנו את הגבול. תניא נמי אחי, ערוגה תוכה שישה גבוליה בכמה? כמה הגבול? כדתנן רב יהודה אומר רוחב כמלוא רוחב פרסה, שזה טפח מכל צד. זאת אומרת, סך הכל הערוגה כולל הגבולות זה שמונה על שמונה. אמר רב זעירא ואיתמר רב חנינא בר פופא מאיתמר לרב יהודה, מאיפה הוא לומד כמלא רוחב פרסה? דכתיב והשקיט ברגלך כי גם הירק. שתבוא להשקוט עם הרגל, מה ההדגשה של הרגל? להגיד שהמקום שאתה משאיר לעמוד בזמן ההשקיה זה מקום של הרגל. מהרגל טפח, אף גבול נמי טפח. אם כן יוצא שבערוגה שהיא שישה על שישה טפחים הוא זורע בקצוות ממש, ואז יש שלושה טפחים בין הגבול לבין הזרע שבאמצע מכל ארבעת הצדדים. אומר רב, אומר רב עכשיו יסוד, הערוגה שדיברנו כאן במשנה, הערוגה בחורבה שנינו, מדובר שאין מסביבותיה עוד ערוגות, לכן אפשר לזרוע בחמישה זרעונים. אבל אם יהיו מסביבותיה ערוגות יהיה אסור. למה? כיוון שבין ערוגה לערוגה יש מרחק רק של שתי טפחים, ואז נמצא שהזרע שבמזרח הערוגה
הראשונה צמוד לזרע שבמערה והרוגה שעל ידה שמעליה. אז אם כן, זה כליים. שואלת הגמרא, למה? יש אופציה. והיא כמקום קרנות. מה הכוונה? בואו ניקח רגע לציור. ארבע הרוגות בצורה של מרובע. ארבע הרוגות. אז יש פינה אחת שבה נפגשים כל הרוגות, כל הארבע. אם נעשה כך, בצומת הזאת, נעשה שהרוגה אחת נזרע בה לכיוון מעלה, לכיוון מזרח. הרוגה שעל ידה נזרע בה לכיוון דרום. הרוגה שמתחתיה נזרע בה לכיוון צפון. והרוגה הימנית מתחת נזרע בה לכיוון מערב. זאת אומרת שבפינה הזאת לא ייפגשו, לא יהיו מקבילים שתי שורות אחת סמוכה לשנייה, אלא הם ייפרדו כל אחד לכיוון אחר. ואז מה אנחנו מרוויחים? אם כל אחד הולך לכיוון אחר, אז לא נראה מרובע. עכשיו, כשהוא יזרע כל שורה כזאת, הוא לא יזרע אותה עד הסוף, שישה טווחים. לא. הוא יזרע אותה קצת פחות משני טווחים. ואז ירחיק שלוש טווחים, יהיה לו בסך הכל בערך חמש, ויזרע הלאה שורה חדשה בגבול הבא לכיוון השני. יש כאן בגמרא ציור מובא, כאן מי שיראה בפנים יראה ציור שמצלמים ככה שזה יהיה מסודר, שאפשר לזרוע ככה תשע ארוגות שלמות, תשע ארוגות, שלוש, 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 זאת אומרת ארוגה באמצע ועוד שמונה שמקיפות אותה מסביב, באופן כזה שבכל צומת שנפגשים אין שתי שורות מקבילות, יש קרנות, יש לארבע כיוונים, וכל שורה רחוקה מחברתה באותה ארוגה שלוש טפחים. זה נקרא כאן בגמרא והאיקה, אומרת הגמרא והאיקה מקום קרנות, אפשר לזרוע את זה בצורה כזאת. עכשיו עוד דבר נרוויח, שנתפוס שתי ארוגות אחת על יד השנייה, שיש להם בארוגה אחת יש בצורה ישרה ממזרח למערב, ובערוגה מתחתיה ממערב למזרח, אבל הם לא ייפגשו ביניהם, הם לא יהיו עד כדי אחד מול השני, אלא הם יישארו רחוקים אחד מהשני מרחק של טפח. אז הטפח הזה שהם רחוקים אחד מהשני, ועוד שתי טפחים שמרחק בין ערוגה לערוגה, זה סך הכל שלושה טפחים. אז למה הרב לא מתיר אופציה כזאת שלזרוע ערוגה אחת בין כל הארוגות, ובכל ארוגה יהיה חמש זרעים? אומרת הגמרא, אמרי בי רב משמי די רב, בממלא את הקרנות. מה שרב דיבר זה באופן כזה שהוא ממלא בארוגה האמצעית, הוא עושה את השורה הימנית ואת השורה השמאלית הצפונית והדרומית, הוא ממלא אותה עד למעלה, מקצה לקצה. אז יש, איך יש שם חמש זרעים? השורה הצפונית, השורה הדרומית, את הנקודה למעלה במערב, הנקודה למטה במזרח, ואת האמצע. שאת אמרה, למה עושה ככה? שאת אמרה, ולי זרע מהברוי, ולא למעלה מגבוי. אז שלא יעשה ככה, שיזרע מבחוץ ולא ימלא מבפנים את כל השורה, ואז יוכל להקיף את הכל בארוגות, כמו ששאלנו, האי כמקום קרנות. הדגמר הרב לא רוצה שיעשה ככה. רב חושש שאם תתיר לו ככה, גזירה שמה ימלא את הקרנות, שמה יעשה שורות שלמות, ואז יהיה מעורבב.
עכשיו, למה בערוגה אחת עצמה אתה לא אוסר עליו? אתה אומר, אל תזרע חמש זרעים שמא תמלא את כל הקרנות. זה לא. כי ערוגה שאדם זורע ביום אחד, אז הוא זוכר לא להרבב. אבל זרע ערוגה אחת ביום ראשון, ולמחרת הוא זורע ערוגה אחרת, הוא לא מקשר ביניהם. אז הוא יכול לשכוח ולמלות את הקרן. שואלת הגמרא, רגע, מה אתה חושש? ולא יהיה לה ראש תור ירק? יש לנו כלל. מי נותנן היה ראש תור ירק נכנס לתוך שדה אחר, מותר? מפני שנראה סוף שדה. ואת אמר, הגמר שאת ככה, מה אכפת לך? אפילו אם ימלא את הערוגה הפנימית, את כל השורות עד הסוף. ואחר כך בחברתה הוא יזרע זרע אחר. ואין מספיק הפרש ביניהם. אבל סוף כל סוף, כיוון שזה נראה שורה לכיוון כזה, וזה שורה לכיוון כזה, זה לא נקרא ערבוב. כמו שאמרנו, שאם יש לנו שתי שדות אחת על יד השנייה, ושדה אחת נכנסת בצורה אלכסונית פנימה לתוך השדה הסמוכה לה, זה לא נקרא כיניים, כיוון שזה ניכר ונבדל, שזה עניינים נפרדים. אומרת הגמרא, רב סובר, אין ראש תור בערוגה. כל הדין של ראש תור נאמר, משדה לערוגה, או משדה לשדה, או מערוגה לשדה, אבל לא בין ערוגה לערוגה. עד כאן היו שיטסרה, דברי רב. שמואל חולק, שמואל אומר, אפילו ערוגה בין ערוגות שנים. שאתה אומר, רגע, רוקו מיטב ובעדודה, באותו צורה שהבנו מקודם, בנוטה שורה לכאן ושורה לכאן, איך שהסברנו מקודם, מה שנקרא, מקום קרנות. והוא לא חושש שמה הוא ילך וימלא את הקרנות. זה מחלוקת רב ושמואל. רב גוזר שמה ימלא את הקרנות ושמואל לא גוזר. אמרו, באו במערו והסתפקו בארץ ישראל. זה שעשה את הערוגה, חמש זרעונים, ארבע מארבע רוחות ואחד באמצע. אבל את האחד באמצע, הוא לא עשה זרע אחד באמצע, אלא עשה שורה שלמה שחתכה את כל הערוגה. הפקיע תלם אחד על פני כולם. יש כאלה רוצים להגיד שצד היתר זה בגלל שזה עמוק, זה חפו. הוא חפר בעומק טפח וככה זרע את כל האמצע. אבל בחזון איש משמש, אפילו בלי חפירה, היה סופק. האם מצד שהשורה האמצעית היא ניכרת ונבדלת בפני עצמה, אולי זה יהיה מותר? אז מחלוקת. אמר רב שיש הסבר ערבוב, הוא ביטל את השורה. ורב אסי אמר, אין ערובו מבטל את השורה. היתבי רבינה לרב אשי. איך רב אסי אמר שהעירוב לא מבטל את השורה? כתוב ככה, משנה בקילה. הנוטע שתי אישורות של קישויים, ועל ידם שתי אישורות של דלויים, שתי אישורות של פולה מצרי, מותר. כמה שכל שתי אישורות הם נחשבים שדה בפני עצמה. שורה אחת של קישויים, ושורה אחת של דלויים, ושורה אחת של פולה מצרי, אסור. כמה ששורה אחת זה לא ניכר בפני עצמו. אתה רואה ששורה אחת לא ניכרת בפני עצמה. אז איך רב אסי אמר שאם הוא שם שורה אחת שחותכת את כל הערוגה באמצע, זה ניכר בפני עצמו? עונה לך רב אסי. ענה לו רב אסי שם לדעת רב אסי, שאני אוכל דהי כשדחה או שרחה. מה הכוונה? שם מדובר שיש לושן רשי, זמורותיהן ארוכות ומתערבות הרבה מלמעלה, ונראה ירבובן במקומות הרבה. שאתה עושה שורה ושורה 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 ושורה, יש זמורות ארוכות ומתערבבים בהרבה מקומות, ולכן זה לא טוב. אבל כאן שעושה רק שורה אחת באמצע ארוגה, זה, ואין להם זמורות ארוכות, זה לא מורה. אומר רב כהנא, אומר רבי יוחנן, הרוצה למעלות כל גינתו ירק, לנצל את השטח של הגינה ולמלות את זה בהרבה מינים, עושה ערוגה שישה על שישה. עכשיו, במקום לזרוע זרע אחד באמצע, יכול לעשות הרבה יותר. עוגל בחמישה, עושה שם עיגול
שהמידות שלו באמצע זה חמש טפחים. זאת אומרת, את כל החלל האמצעי הוא מנצל בצורה של עיגול וזורע אותו מין אחד, ובגבול הוא זורע עוד ארבע מינים, יש לו ככה עשר הכל חמש מינים. הוא ממלא קרנותיה כל מה שירצה. טוב, ככה עושה ארוגה ועוד ארוגה. שואלת המראה, רואי כדי ביני ביני. הגבולים האלה, אמרנו שחוץ מהשישה של הארוגה, יש עוד גבול טפח מסביב. אז אם כן, בין הארוגה לארוגה יש שטח של גבולים של שתי טפחים. אם הוא יזרע את הגבולים האלה, אז זה מתערבב עם מה שהוא שם בקצה של הארוגה. עונה הגמרא, אמרי לבי רבי ינאי, אתה צודק, ומחריב בין הביניים. שבאמת בגבולים האלה, שבין צידי הארוגות, הוא לא זורע. רב אשי אמר, לא, גם שם הוא יכול לזרוע. איך? אם היו זרועים, אם הקצה של הארוגות, של שתי הארוגות היו זרועים בצורה של שתי, אז את האמצע, את הגבולות, את השתי טפחים, זורן ערב ערב. זורן ערב. ואם הזרעים של הקצה של הארוגות היו בצורה של ערב, אז את הגבולים שבין בין זורן שתי. ואז זה ניכר, זה לא נחשב מעורב. איתי רבין אל הרב אשי. עבודת ירק בירק אחר, שיעור ההרחקה של ירק בין ירק אחר, שישה טפחים, מה פירוש? ארוגה של שישה על שישה טפחים, שהוא זורע בחמישה זרעונים, ורואים אותם כטבלה מרובעת. משמע, דווקא בצורה של טבלה ומרובעת, הוא דשארי. הלאו אחי, עגול, אסור. איך רבי יוחנן התיר בצורה של עיגול? עונה הגמרא בעצם גם בעיגול מותר. רק למה התוספת שם הברייתא אומרת דווקא בצורה מרובעת? זה לא לחומרה, אלא בא לחדש כולה. עושם להכולה בכולה אחרינה. להתיר אפילו ראשתו, להתיר ראשתו היוצא ממנה. אם זה בצורה של עיגול ויוצא ממנה ראשתו, אז יהיה אסור. אם זה נכנס לארוגה הסמוכה. אבל אם זה בצורה של ריבוע ויוצא ראשתו ממנה ונכנס לתוך הארוגה הסמוכה, זה יהיה מותר. אז אומר רשי, שרבי יוחנן לא סובר את מה שאמרנו למעלה, שאין ראש תור מהרוגה להרוגה. רבי יוחנן זה לא שיש. הנה, אומר רשי, שכאן מדובר שיצא ראש תור מהרוגה לסדה שסמוכה להרוגה הזאת. שזה אומרים. עד כאן דף פי-היי.